אנחנו בעצם מבקשים לעזור ולהיות פלטפורמה ללמידה ולהתנסות לאנשי חינוך, מסטודנטים ועד מורים בפועל, בכל מה שקשור לאופן שבו הם מנהלים כיתה, מלמדים כיתה ובעצם בונים מערכות יחסים בתוך הכיתה כבסיס ללמידה ולהוראה. הערך האמיתי הוא ליצור איזושהי סביבה של מעבדה, משהו שנותן איזשהו קונטרול מסוים על הסביבה ומאפשר לכל מורה או פרח הוראה לנסות בצורה אמיתית וכנה להיכנס לתוך עולם שהוא נשלט עם אפשרות לעמוד מול תלמידים אמיתיים. המחולל היא פלטפורמה לליווי של הכשרת מורים או פיתוח מקצועי של מורים שבא להתמודד עם כמה מהצרכים המרכזיים שיש בהכשרת מורים ובפיתוח המקצועי שלהם. הרעיון הוא כזה, אנחנו יודעים היום מתוך מחקרים בסימולציה שסימולציה היא לא רק טריגר לפיתוח מיומנויות כלים, אלא היא בעצם פלטפורמה לגיבוש זהות מקצועית. המחולל הזה בנוי משני חלקים. החלק הראשון מדבר על זה שאנחנו מבקשים מהמשתמשים להשתמש בפלטפורמה מבוססת בינה מלאכותית, שמזמינה אותם לשאול מי הם מבקשים להיות בכיתה, מה תפיסת התפקיד שלהם, איך הם רואים את תהליכי החינוך וההוראה בכיתה שלהם. לתוך זה הם ממפים את הכיתה שאיתה הם עובדים, את תוכנית הלימודים שמשרד החינוך מבקש לעבוד דרכה. על כל הדברים האלה בעצם הזנו את הבוט, את הפלטפורמה הזאת, גם ב8 רכיבים שמדברים על איכות שיעור, ונולד לנו מערך שיעור. השלב השני הוא בעצם להתנסות באמצעות משקפי VR. המוצר שאתם רואים כאן הוא למעשה ההתנסות של המורה בפרקטיקה, בעמידה מול קהל, להיכנס לעולם עם 40 תלמידים שכולם שונים אחד מהשני, והשיחה היא הכי קרובה למציאות. המורה סיפרתי לאבא שלי על מה שלמדנו בשיעור הקודם, והיה לו ממש מעניין. הרצון שלנו מראש היה לייצר חוויה שהיא יותר אינטואיטיבית למשתמש. ב-VR, במציאות מדומה, הרבה פעמים צריך לשים קולטים, שקולטים איפה אתה נמצא בחלל, וצריך שלטים בשביל לשלוט בסימולציה. במקרה הזה אנחנו רצינו ללכת על המינימום שבמינימום, לשים את המשקף וזהו. גם לאנשים שהם אפילו ברמה הטכנופובית, התפעול מאוד מאוד פשוט, זה רק מרכיבים את המשקפיים, ישר התוכנה עולה, האבטר מציג לכם, מסביר לכם, יש לכם בעצם באמת התפעול מאוד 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 פשוט. הרבה פעמים חושבים ש-AI אמור להחליף את המורים עצמם, אבל הפרויקט שלנו בא ההפך, לסייע למורים, איזשהו עזר טכנולוגי שבא לקדם את המעמד שלהם בכיתה בתור מורה, ויוכל לשים להם איזושהי רפלקציה אישית להתנהגות שלהם ואיך הם יכולים לשפר את זה ומה יכול לקדם אותם יותר. המחולל הזה מאפשר לי דווקא כאשת מקצוע ותיקה לשפר את המיומנויות שאני נדרשת אליהן, ואני צריכה להפגין יותר יכולות היום בכיתה, גם ברמה הפדגוגית וגם ברמה הרגשית-חברתית, לתת מענים לכל מיני צרכים, לשונות בתוך כיתה. המחולל הזה מאפשר לי בכל זמן, בכל מקום, לשבת עם עצמי ולעבור תהליך של אימון ורפלקציה על המיומנויות האלה, לשפר אותם כל הזמן, כמו מאמן פילאטיס אישי. המחולל שם דגש גם על הפרסונליזציה של המורה, והוא מאפשר אימון במתן מענה דיפרנציאלי לתלמידים בכיתה. נכנסים לתוך העולם של ה-VR, עומדים מול תלמידים, כל תלמיד יש לו פרופיל, יש לו אישיות. דובר פה על כלי שהוא למורים, אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב כל העניין של פיתוח מקצועי ושאנחנו נוכל להשתמש בטכנולוגיה כדי לשפר את דרכי ההוראה שלנו, עם נתונים שלנו, איך באמת כיתה וירטואלית עובדת כדי שנוכל לנתח נתונים אמפיריים ולהשתמש בזה כדי לשפר את היכולות שלנו בכיתה. כל הנתונים שנאספים כאן הם רבים. יש לנו אפשרות לדעת כמה המורה יסתובב בתוך הכיתה. האם הוא יסתכל על כל התלמידים ונתן בעצם את היחס השווה לכולם ואין תלמידים שקופים בכיתה. את כל המלל שהבן אדם אומר ומעביר וכל הסצנריו עצמו הוא מתקדם בהתאם למורה. כך שכל סיטואציה וכל סימולציה היא אישית פר מורה. בסופו של דבר אנחנו מציעים פה פלטפורמה להתפתחות אישית מבוססת נתונים, וגם הפלטפורמה הזאת היא נחקרת כדי שהיא תהיה גם היא מבוססת נתונים. אנחנו בעצם אספנו המון ידע פדגוגי לתוך הבוט הזה ולימדנו אותו ללוות בתהליך מנטורינג את המורה או את פרח ההוראה שמתכנן את השיעור. בבסיס כל האירוע הזה זה הקשר, היחסים עם הבסיס להכל. וככל שאנחנו נהיה בקשר ביחסים שלנו עם עצמנו כמורים ונבין מה קורה לנו כשאנחנו מפתחים שיעור, מה קורה לנו כשאנחנו מעבירים אותו, יכול להיות שנצליח להגדיל כמו אדוות את ההשפעה הזאת ובעצם לאפשר לתלמידים חוויית למידה מיטיבה, בונה חוסן
וגם למורים.